מה זה שלווה? שלווה מה זה? מה? נחת רוח. מה זה מנוחה? גם נחת רוח. טוב, בואו תשמעו את המושגים האמיתיים ותבחינו ביניהם. שלווה ומנוחה זה שני דברים סותרים זה את זה. שלווה זה נקרא בעת שלא חסר לאדם שום דבר, כל מה שהוא רוצה יש לו, הכל מוכן אצלו, אינו צריך לדאוג לשום דבר, יש לו דירה טובה וכל ההצטרכויות, יש לו מעות מזומנים כמה שצריך, המסחר אצלו הולך כשורה, כל קנייניו עומדים ללא שמירה, אין לו שונאים שמבקשים נקמתו, מצב הבריאות שלו מצוין, המידות שלו שבעות רצון, הוא נכבד, דעתו מתקבלת בסביבה שלו, אין לו בן גיל שיקטין את מעלתו, אינו משועבד לאיש, ובכל דבר אשר פונה הוא מצליח. זה נקרא שלווה. אדם חי בשלווה, שום דבר לא תורדו. מה אתם אומרים על מצב כזה? נחשף המצב הזה או לא? הייתם רוצים כזה דבר, הבטחה כזאת שיהיה לכם? אני מאמין שכן, נכון? עכשיו תשמעו מה אומר החכם מכל אדם, שלמה המלך עליו השלום. אומר על שלווה כזאת, ושלוות כסילים תאבדם. שלווה כזאת זו שלווה של כסילים, והשלווה הזאת תאבד אותם. למה הוא אומר כך? אם אדם אינו יכול לעמוד כי אם שיהיה שלווה מכל הצדדים, ושכל העניינים שלו יהיו מסודרים כפי רצונו, הוא עומד בסכנה גדולה. כי כל שינוי שיהיה במצבו ייפול משמיים ארצה. כי אם הזמן יתחלף לו, במצבו יתחיל להתמוטט, כבר אין לו בסיס לעמוד עליו. חייו יהיו עשוקים ורצוצים, בלי שום עונג ומנוחה. ויבלה את ימיו בדאגות בלתי פוסקות, כי הוא רגיל לחיי שלווה. שוויץ, מדינה מאוד עשירה, ויש שם אנשים שחיים בשלווה. זה ממש מדהים. כמה שלווה יש שם. לא יאומן כי יסופר. שם 1.5% מכלל האוכלוסייה מעריכים יותר מ100 שנה. זאת אומרת למעלה מ150 אלף בערך, יש שם 7 מיליון תושבים, בערך 150 אלף שהם שם עוברים את גיל 100. אבל מספר המתאבדים הכי גדול בעולם זה שוויץ. איך זה ייתכן? פשוט מאוד, הם רגילים לשלווה. אבל אם אתה מערער להם את המצב שלהם, הם לא יכולים להחזיק מעמד. פה בישראל אין שלווה ברוך השם. יש רק צרות וייסורים ומלחמות ורדיפות וסכינים ומה לא ומס הכנסה ומע"מ ומי לא עליך. אין שלווה. אז גם אם נופל עליך עוד משהו, הוא אומר קטן עליי. אתה לא תתמוטט מזה, כי אתה רגיל. אבל אם היית רגיל להיות כמו בשוויץ, ונופל עליך שני דברים שנופל על ישראלי, אתה מתאבד. אז זאת אומרת, הנה תסתכלו עכשיו מה קרה להם באירופה. הם כל הזמן הטיפו לנו פליטים, קצת humanity, קצת ככה להרגיש טוב, תקבלו אותם בזרועות פתוחות, אתם ממש ארץ רחבת ידיים, אתם כמו איראן גדולים מאוד. מה הבעיה לקבל כמה אריתראים וכמה זה וכמה זה? אבל אחרי שהם הציעו לנו את זה בשמיים, השתכנעו שזה דבר טוב, אז שלחו להם כמה קצת, מאות אלפים בינתיים, עוד מעט יגיעו ל1.5 מיליון, ואחרי זה אתם תראו שהם יתחילו לירות בהם. כל מי שיעבור את הגבול, יתחילו לירות בו. בהונגריה כבר ירו באחד, עוד מעט ירו בעוד כמה. מה קרה? הם לא רגילים שמטרידים להם את השלווה. עכשיו לא רק זה,
הפליטים שמגיעים שם חוצפנים. הם אומרים אנחנו הולכים להשתלט עליכם. ואנחנו הולכים להשליט עליכם את דת השריעה. ואנחנו מתכוונים פה לכבוש את הכל. ודאעש הודיעו שיש להם כבר 60 מדינות שהם הולכים להילחם בהם. והחבר'ה שלהם נמצאים בפנים. נו, אז עכשיו כבר אירופה לא תהיה שלווה. מעבר לזה, תוך 20 שנה לפי המאזן הדמוגרפי, שהמוסלמים מביאים בילודה 1:8, לעומת האירופאים שמביאים 1:1.6, אז המצב ברור שתוך 20 שנה כל המוסלמים ישלטו בכל אירופה, בכל צבאות אירופה יהיו בידיהם של המוסלמים, כולל הגרעין. אז יהיה לנו פיצוחים לשבת. אז זאת אומרת, זה שלווה שהייתה פעם, עכשיו אין להם שלווה. אז שלווה זה מצב שאתה כל הזמן טוב לך. לא חסר כלום, לא מצטרך לכלום, אין מי שיטריד, אין מי שיפחיד אותך, אתה מסודר, אתה בריא, הכל טוב, זה שלווה. אבל זה שלוות כסילים תאבדם, כי כשאדם מאבד את השלווה, הוא מאבד את העשתונות, והוא עושה שטויות. אבל יש אדם שהוא חי חיי מנוחה. אף אחד מכם, אני לא מאמין שיצליח להגדיר מה זה חיי מנוחה. יש מישהו שרוצה להעיז להגיד מה זה חיי מנוחה? מה? שאתה לא עובד בכלל, נח בבית על הערסל, מתנדנד, זה... איך? זאת אומרת, אם אתה גודל עם כפית של כסף או זהב ואתה לא עובד כל כך, זה נקרא מנוחה. זה השלווה שאמרנו. אנחנו במנוחה עכשיו. הבנתי, את מחלקת בין שלווה שהיא רוחנית לבין מנוחה שהיא פיזית. אבל קודם הסברנו ששלווה זה דווקא פיזי. זאת אומרת, יש לך את הכל בכל מכל כל. אבל את מכירה את המושג שנקרא שלוות הנפש. אבל שם אומרים שלוות הנפש. כשאומרים שלוות הנפש, אפשר להגיד גם מנוחת הנפש. אז פה את מגדירה את זה. אבל כשמדברים בסתם מושג, מופשט, שלווה ומנוחה, זה המושג שאנחנו דנים בו. כן, מנוחה. זאת אומרת, אתה תולה את המנוחה רק אחרי עבודה. זאת אומרת, הוא אומר, מנוחה זה תמיד אחרי עבודה. אין מנוחה בלי עבודה. טוב, תשמעו עכשיו מושג שלא הכרתם. מנוחה, מה נקרא? מנוחה פירושו שאדם לא צריך לכלום. לא מצד שהוא מוקף בכל ההצטרכות ומאוויי ליבו, אלא מצד שאינו רוצה במה שבני האדם רגילים לרצות. אדם לא נקרא שיש לו מנוחה אם יש לו את כל מה שהוא רוצה, הפוך. אלא מצד שהוא לא רוצה במה שבני האדם רגילים לרצות. והוא לא מתאווה למה שכולם מתאווים. מפני שהוא מבין את החסרון שיש בכל רצון. אם אני רוצה, זה אומר שאני חסר. אם אני חסר, אז אין לי מנוחה, עד שאני אשיג את הרצון. ואם יש לי הרבה רצונות, אז אני מאוד מאוד חסר. ואז אני אצטרך הרבה לעמול, כדי שאני אשיג את מילוי כל הרצונות. אז מה זה מנוחה? אדם שלא מתאווה לכל מה שכולם מתאווים, מפני שהוא מבין את החסרון שיש בכל רצון. כי אז יומם לא ינוח ולא ישקוט, כדי למלא רצונו. לכן הוא עוזב את אהבת הרצון, ומשליך את כל יהבו על הקדוש ברוך הוא. מה שהשם ירצה בעבורי, טוב לי. הגדירו במשנה איזהו עשיר, שמח בחלקו. מה זה בחלקו? זה לא אחד שהלך וטרח והייתה לו אמביציה והוא עבד והשתכלל וכו'. לא. הוא יודע שיש לו חלקו מאת השם, קצוב לו כל שנה, מזונותיו של האדם קצובים לו,
חייו קצובים לו, הכל קצוב לו. איזה שדה יהיה לו, איזה בית יהיה לו, הכל קצוב וגזור מן השמיים. לא יוכל להוסיף ולא יוכל להמעיט, אלא הכל בגזרת הבורא. הוא יכול לעשות השתדלות, ההשתדלות לא מביאה כלום. לא ההשתדלות מביאה, אלא הגזרה מביאה. רק לפעמים בן אדם עובד, והוא חושב שהוא המביא, אבל אין זה נכון. לכן מי שמבין זאת, הוא לא רוצה לטרוח בדבר שממילא גזור לו. אז הוא אומר, מה שהשם ייתן לי, אני אקבל. מעבר לזה, אני לא מתאמץ. הוא מתבונן ומכיר את חולשת הסיבות ובלתי התמדתם. מה זה חולשת הסיבות? כל בן אדם מבין, תגיד איך הרווחת? הוא אומר, אני עשיתי פעולה כזו וכזו. זאת אומרת, מה אתה אומר? שהכל תלוי היה בסיבה הזאת. כיוון שעשיתי זאת, קיבלתי זאת. כיוון שהשתדלתי אצל פלוני, ויש לו קשרים שם, אז הוא סידר לי כך וכך. אז אתה תולה את זה בסיבות האלה שהם גרמו שאתה תקבל או תשיג את מה שרצית. אבל אדם המאמין יודע שאין זה תלוי בסיבות. כי מסובב הסיבות זה הקדוש ברוך הוא. פעמים אתה תצטרך לסיבה מסוימת ואתה תסתבך איתה. לא שתרוויח ממנה אלא תפסיד ממנה. ולא כל סיבה שאתה משתדל תוכל להשיג דרכה את מה שאתה מצפה. ודבר נוסף, גם הסיבה לא תתמיד. אף אחד לא מבטיח שסיבה תתמיד. בן אדם פתח חנות, בהתחלה הוא הרוויח, ואחר כך מסיבה אחרת הוא הפסיד. אין סיבה שתתמיד תמיד. אין דבר שמחייב את הסיבה להתמיד. ממילא אתה תלוי במסובב הסיבות, ולא הסיבה גרמה לך. וגם מכיר שהכל בידי שמיים, ואין התועלת והנזק ביד הנברא, אלא ביד הבורא. ראיתם בצרפת, כשהיה שם את 6 או 7 פיגועים ביום אחד, אז היה מי שניגש לשתי נשים שהיו בבית הקפה, ולתוך הראש שלהם, עם האקדח רצה לירות בהם, והיה לו מעצור. מה זה? מי שגזר למעלה שהם עוד יחיו, לא יעזור, אפילו אם אתה מתקרב ואתה טרוריסט, עם האקדח עד לראש, אתה לא מצליח. אז למה לא זרקת לה את זה בראש? כי לא נגזר עליה שתמות. אז היא קמה לו בפנים ובורחת. ואם השם מחליט שכן ימות אדם, זה לא יעזור. אפילו לא באופן ישיר. ידרסו אותו כמו במכה. למעלה מ1,000 איש נדרסו למוות. אז זאת אומרת, הסיבות נגזרות מאת השם יתברך, ולא ההשתדלות שלך קובעת. מי שיודע זאת עוזב את הסיבות, בוטח בשם ובגזרתו, ונכון ליבו בטוח בשם שמה שנגזר יבוא לו. כי מה יכול למנוע את דרך הגזרה? חכמים אמרו שהגזרה לועגת להשתדלות. כביכול, אדם משתדל, עושה השתדלות. אבל יש גזרה. אם יש גזרה, הגזרה לועגת להשתדלות. מסופר על אליהו הנביא שפעם אחת הלך עם אחד מחכמי ישראל, שביקש להתלוות לראות מה הוא עושה יום אחד. אבל הוא אמר לו, אל תטמע, אתה תראה דברים תמוהים ביותר, אבל תשתוק, אל תדבר מילה. ואז הוא ראה שהוא הגיע לאיזה בית של 2 זקנים, אנשים טובים שערכו אותם בלילה והכל, באמצע הלילה קם אליהו ושחט להם את הפרה. שהיא הייתה המניבה להם חלב, מזה הם התפרנסו. הלכו בדרך, הגיעו לאיזה מקום ששם מכרו, חוץ מכבודכם, נעליים. הוא רואה אחד, לוקח את הנעל, מכופף אותה, בודק את טיבה, ובסוף הוא שואל כמה זמן אחריות יש לנעל הזאת. אז הוא אומר לו שם המוכר שזה 7 שנים. אז הוא רואה שאליהו צוחק והם יוצאים מהחנות. ככה עברו כל מיני דברים תמוהים. אז שואל אותו בסוף, תגיד, מה היה פה? איך אתה יכול, אנשים שערכו אותנו ככה, לקום באמצע הלילה ולשחוט להם את הפרה? אז הוא אומר, הייתה עליהם גזירת מיתה. ובמקום שהם ימותו, אז אני נחשב למת. על ידי שחטתי להם את הפרה ולא יהיה להם חלב, אז הם נחשבים למתים ובטלה הגזירה. כי עני חשוב כמת. ומה שראית שאני צוחק שאותו אחד שאל כמה זמן יש ביטוח על הנעליים, והמוכר אמר לו 7 שנים, ואני יודע שעוד שבוע הוא מת.
הוא שואל כמה הנעליים יחזיקו מעמד, כמה אתה תחזיק מעמד. זאת אומרת, אנשים חיים בלי לדעת בכלל מה גזור עליהם. הם בכלל לא מבינים את זה. אבל מי שיש לו מנוחה, זה המנוחה מהרצונות, מהתאוות, מההשתדלות, מהעמל, מההגיעה, כי הוא בוטח בשם שהכל גזור מאיתו. והבורא זה אביו שבשמיים, שברא אותו, וודאי דואג לו יותר מאביו ואימו, כי הוא גם דאג לאביו ואימו, והוא דואג לכל הברואים. טוב השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ממילא הוא דואג לו כפי מידת דינו. אז מה יש לך לדאוג אם יש לך אבא שהוא כל יכול, והוא ברא אותך, ואליו תחזור, וכל העולם הזה הוא בר חלוף, אתה לא נשאר כאן. גם נכסיך לא עוברים איתך, הכל נשאר לאחרים. ואתה פשט את הגוף, והנשמה עולה אל מי שהביא אותה, ותצטרך למסור רק דין וחשבון מה עשית, אם הבנת למה ירדת. אדם כזה יש לו מנוחה. אדם כזה חי במנוחה, מנוחת הנפש האמיתית. למה? הוא לא טרוד משום סיבות העולם. גם מלחמה הוא לא פוחד. הוא יודע של כל כדור יש כתובת. הוא יודע שהכל גזור מאיתו יתברך. לכן הוא לא בוטח על משענת קנה רצוץ, וכל מה שלא קדם בגזירת הבורא לא יוכלו כל העולם להוסיף לו. אדם שנגזר עליו שימות, יבואו כל הפרופסורים, ישלמו את הכסף הכי גדול שרק אפשר בשביל שיעשו את כל המאמץ, יביאו מומחים, יעשו הכל, אבל אם נגזר שהוא ימות, לא יעזור שום דבר. ויש כאלה שחושבים שנגזר עליהם שהם ימותו, והם כבר במצב של מיטה, ויכולים להתעורר לחיים. זאת אומרת, מי שמאמין שהכל מאיתו יתברך, הוא יודע שהחריצות גם היא גזרה מאת השם יתברך. שום דבר לא נע מבלי רצונו יתברך. על זה התורה מבטיחה, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני. בשנת בצורת לא ידאג ולא ימיש מעשות פרי. זאת אומרת, מי שבוטח בשם הוא מבורך לגמרי. בשעה שיהיה בצורת לאחרים, אצלו לא ימיש מעשות פרי. אצלו תמיד לא יחסר כלום. למה? כי הוא בוטח בשם.